לפני שבוע קיבלנו את הבשורה, הבת שלי הראשונה רות, ואחרי זה אני, ברוך השם, ובהדרגה קיבלנו בשורה גם עם אלקנה, גם עם אלעזר, ברוך השם, אחרי זה בעלי, שתי הילדים שנותרו עדיין בבית חולים חיוביים, ומחכים לבשורות טובות. אני עדיין בפחדים מלהסתובב ממש, עדיין לא מרשים לעצמנו לצאת חופשי. בני משפחת אוחיון ממגדל העמק היו כמעט חודש בבידוד עם האבא ושבעה ילדים. למסיבת הולדת, היה ביום חמישי אחרי פורים, היינו כולנו. אחר כך התברר שהיה שם אחד מהחברים שלו, שהתברר שהוא חולה מאומת. אחרי שקיבלו את הטלפון ממשרד הבריאות, הם החליטו להישאר כל בני המשפחה בבידוד ביתי. תוצאות הבדיקות לנגיף היו חיוביות, ואחרי שבוע הופיעו התסמינים. צמרמורות, כאבים בעצמות, היה לי יום אחד חום, וזה חלף אחרי יום החום, אבל החולשה הייתה במהלך של שבוע ימים. כן, הייתה חולשה ממש, זה לא היה הגוף שלי. רק אחרי שבוע התחיל חום אצלי. חום, חום שלא ירד כמעט שבועיים וחצי. שיעול מאוד קשה. בסוף השבוע, לאחר סדרת בדיקות כפולות, הוכרזו שבעה בני משפחה בריאים, שני אחים, חנה ואשר, עדיין חולים. שניהם במצב קל, הופרדו מבני המשפחה הבריאים, ונשלחו להשפוז בבית חולים העמק באפולה. אשר, איך אתה מרגיש עכשיו שם? אני בסדר גמור. מקווים להשתחרר. יופי, מתי אמרו לך עכשיו שאתה משתחרר? הרופא הגיש מכתב שיפור והם קיבלו אותו, אבל הם לא יודעים אם היום או מחר, זה לא לבית, זה למלונית. למלונית, לא לבית חזרה. איך את מרגישה, חנה? אני... תמקותי עכשיו על ה... טוב, אני מרגישה בצדר. יופי, ברוך השם. איש לא הכין את משפחת אוחיון לחוויה הזאת שממנה הם מספרים, הם יצאו מחוזקים יותר. הקשר נעשה יותר... אינטנסיבי, יותר עמוק,